מרבה נכסים, מרבה דאגה. לפעמים אדם כאן נהיה עשיר גדול, אבל נהיה פחות מיושב בדעתו. זה תורד את מנוחתו, מדאיג אותו כל מיני דאגות. אבא שלי הוא רב חשוב. פעם אכלתי אצלו בשבת, והתארח אצלו באותה שבת, אורח, עשיר גדול מאוד. שאלתי את אותו עשיר, תגיד לי, איפה האוכל יותר טוב? מה שאכלת פה, שבית פשוט, רגיל, או בבית שלך, שיש לך שם טבחים במשכורת של עשרות אלפי דולרים לשנה, ועוד איזה מטבח כמו יותר גדול מכל הבית שלנו. אמר לי, אתה רוצה שאני אגיד לך באמת את התשובה האמיתית? תאמין לי שאני לא יודע בכלל מה אכלנו פה הלילה הזה. אמרת לו, על מה אתה מודאג? אומר, אני אספר לך, בשבוע האחרון היה לו הצעה לשתי עסקות של מניות, כל עסקה במיליוני דולרים. התלבט, החליט, הוא עושה פשרה. את הראשון הוא קונה ואת השני לא. עברו ימים אחדים, סכום עצום הוא הרוויח. אומר, מאותו רגע שהוא הרוויח, החיים שלו לא חיים. כל הזמן תופס אותו צער נוראי. למה לא עשיתי גם את העסקה השנייה? נו, השירות כזאת שווה משהו. ברכת אדוני היא תעשיר ולא יוסיף עצב אמא. אם אדם זוכה שהעשירות באה לו לא רק מזה שהוא כזה מתוחכם, אלא מלווה אותו ברכת השם, אז יהיה לו מרבה נכסים בלי שיתלווה לזה המרבה דאגה. אז אדם חושב לדוגמה, אם הוא לא יעבוד בשבת, יהיה חסר לו כסף. הרבה פעמים הוא טועה, יבוא לו הכסף הזה ממקום אחר. אבל גם אם לא, הכסף הזה שבא בשבת אין בו ברכה. צריך לדעת כלל, מללכת עם השם יתברך לא מפסידים, רק מרוויחים.